בבוקר השבעה באוקטובר נקראתי למילואים בפעם הראשונה בחיי. התייצבתי, נכנסתי לתא, נלחמתי, וחודשיים לאחר מכן יצאתי ממנו לראשונה, במסוף, פצוע קשה, יחד עם חבריי לצוות. בשבת השחורה הלכה החזיר אותנו 75 שנים אחורה למלחמת העצמאות. יישובים נכבשו, בסיסי צה"ל נפלו, ישראלים וישראליות, זקנים וילדים, הושפלו, נאנסו, נחטפו ונטבחו. בשבעה באוקטובר קמנו למדינה מתפרקת, להנהגה צנועה ומבוהלת. ההנהגה שנעלמת ברגע האמת. אנחנו, אזרחי ישראל וחייליה, העמדנו אותם מחדש על הרגליים. ועכשיו, אנחנו דור השינוי, במו ידינו נבנה את ישראל החדשה. לא שיסוי בדרכי העם, וגם לא שיסוי במשטרה נגד העם. כל מה שאנחנו רוצים כאן להפגין, מתחת למשרדי הממשלה שנמצאים ממש פה לידינו, אנחנו כבר מתכוונים לאלימות ברוטלית, ממש באופן קיצוני, אני הייתי בהפגנות וזה... יש לי כמובן שיטות קידום של אנשים, ואחד האינדיקציות שלי לדעת שמישהו טוב שהארץ עוזבים נגדו, אני יש לי בהם כתבה בארץ, תביאו אליי, נתחיל לבחור את האופציה של הקרובים. תראה, איך העם רוצה את זה, זה לא איזה שניים שלושה אנשים, יש פה גם את משפחות החטופים. אני אמא שלך טוב, תסתכלו טוב, המדינה הפקירה את הבן שלי, כל החיים שלי הצבעתי ניגוד, ותראו איפה הבן שלי. אני קורא מכאן לממשלה הכושלת בהיסטוריה, לכו. לך כבר, תנו לדור השינוי להקים את ישראל החדשה.